מאזינים יקרים, פרקי אבות, פרק א', משנה י"ג. הוא היה אומר, נגיד שמה, אבד שמה. עוד אלה מוסיף, יסף. עוד אלה יליף, קטלה חייו. עוד ישתמש בתגה, חלף. בתרגום לעברית, נגיד שמה, כאשר השם גדל, אבד שמה. השם הולך לאיבוד, שמו של האדם. עוד אלה מוסיף, אם אדם לא מוסיף ללמוד בלילות בימי החורף, יסף, פשוט קלה מן העולם. עוד אלה יעליף, שלא לומד תורה, משקיע בה את כל כולו, חייו מיטה, קטלה חייו. ומי שמשתמש בכתר של בורא עולם, להשתמש בתגה, חלף מן העולם. המשנה הזאת מאוד מוזרה. מלבד זה שהיא כתובה בארמית, היא פותחת בהוא היה אומר. מי זה הוא היה אומר? הלל הזקן, זו המשנה הקודמת. הבא מתלמידה של אהרון, אוהב שלום ועודף שלום, אוהב את הבריות, קרבן התורה. לפתע פתאום משנה שכל כולה מידת הדין הקשה, מתחילה אתה ועד סופה. דלה יליף קטלה חייו, לא לומד חייו מיטה, להשתמש בתגה חלף מן העולם, נגיד שמה, אבד שמה. דלה מוסיף, אם אדם לא מוסיף שעות לימוד, אז יסף מן העולם. עד כדי כך, זה הלל הזקן. התשובה היא מאוד פשוטה. המשנה הקודמת לימדה אותנו מדוע אדם צריך לאהוב שלום ולרדוף שלום, כי את השליחות האלוקית של הקדוש ברוך הוא יכול עם ישראל כולו למלא. אדם אחד לא יכול לשאת את השליחות הזאת, אלא רק בצירוף כל עם ישראל. המשנה הזאת באה לומר שאם יקום צדיק ואומר אני נפרד מן העם, אני לא רוצה להיות בתוך כולם, אני אעלה לבדי לעליית הגג ואני אעשה תיקונים למען כל עם ישראל כולו. אני לא צריך את החברה, את שלום, לא צריך את הדברים האלה. מזהיר אותו הלל. אם אתה רוצה לקחת את כל עם ישראל, אל כתב.